הריקוד נקרא ואני מבקש, שרים יוני חן ודקלון, ריקוד מעגל שלי דוד יעל. מתחילים בחילוף סיכול ברגל ימין, אחת לפנים, אחת לאחור, יחד דלג על ימין, צ'צ'ה בשמאל לפני ימין. יחד על ימין, תוך כדי פנייה, צ'צ'ה בשמאל, פנים למרכז המעגל. בואו נעשה את זה מההתחלה. אחת לפנים, אחת לאחור, יחד דלג צ'צ'ה, יחד דלג סיבוב צ'צ'ה, ואז אנחנו עומדים כתף ימין למרכז מעגל. ואז יש לנו משקל, משקל, שיוף, שהייה. הצידה לאחור, פנימה צ'צ'ה, הצידה לאחור, פנימה צ'צ'ה, משקל, משקל, סיכול חילוף. יוצאים החוצה ושוב, הצידה לאחור, צ'צ'ה, חצי פנייה, הצידה לאחור, צ'צ'ה, חצי פנייה, משקל, משקל, יוצאים החוצה, חצי סיבוב, ואז אחת נקודה, אחת נקודה, מרובע, שתיים, שלוש, ארבע. בואו נעשה את כל החלק עד לפה. מתחילים ברגל ימין, אחת לפנים, אחת לאחור, שב, צ'צ'ה, דלג, צ'צ'ה, דלג, משקל, משקל, שיוף, שהייה, צידה לאחור, חצי פנייה, צידה לאחור, חצי פנייה, משקל, משקל, יוצאים החוצה, שלוש, ארבע, ואז שוב, הצידה לאחור, חצי פנייה, צידה לאחור, חצי פנייה, משקל, משקל, יוצאים החוצה, ואז מצד לצד, אחד, ימין נקודה, שמאל נקודה, רובע, שתיים, שלוש, ארבע. החלק השני של הריקוד מתחיל ברגל ימין, בצ'צ'ה לצד ימין. צ'צ'ה, סיכול לאחור. אחד, נידה לאחור, הצידה לפנים. צ'צ'ה, סיכול לאחור. הצידה לפנים, הצידה לאחור. משקל עקב. משקל עקב. אחת, שתיים, שלוש, ארבע. משקל על ימין, סיבוב שמאל, הציר. ואנחנו עם הפנים החוצה. אותו דבר אנחנו עושים כשאנחנו נמצאים עם הפנים החוצה. הצידה לאחור, צ'צ'ה בימין, ימינה. צ'צ'ה לאחור. הצידה לאחור, הצידה לפנים. צ'צ'ה לאחור, הצידה לפנים, הצידה לאחור. משקל עקב, משקל עקב. אחת, שתיים, שלוש, ארבע. משקל וסיבוב. וזה כל הריקוד. סוף הריקוד יש את החלק הזה. שהוא מסוף הריקוד, אחת, שתיים, עקב, אחת, שתיים, עצור.